בוא נגיד בוקר טוב, קודם כל, לראש הממשלה, מר יאיר לפיד. אדוני, בוקר טוב כאמור, אתמול צפיתי בנאום הראשון שלך לאומה בשידור חי, ולרגע הצטערתי שאני כבר מזמן לא מבקר טלוויזיה, שיכול פשוט להסתכל על המשדר כאירוע טלוויזיוני וליהנות ממנו. אבל במקרה שלך, אדוני, אני מוכן לחרוג ולהציע לך את ביקורתי הטלוויזיונית כאן, בשידור חי. בכל זאת, לא בכל יום מתרחש רגע כזה כמו שחזינו בו אתמול, בו דמות מהטלוויזיה מחליפה תפקידים עם עצמה והופכת לראש ממשלה. כך או כך, תראה, אחינו, אני אומר זאת בחיבה רבה, אבל תרגיע. אתה לא ווינסטון צ'רצ'יל, ואתה לא מדרבן את בריטניה בקרב מול היטלר. זה היה נאום שלום שלום, אני כאן לארבעה חודשים, ולא אירוע הכרזת המדינה. אבל מי שצפה בך נואם אתמול מסוגל היה לחשוב ששלחת את צי הצוללות שלנו לפתוח במלחמה גרעינית. עד כדי כך היה מוגזם המשחק שלך. ידידי, לרגע היה נדמה למתבונן מהצד שאתה מדגמן את עצמך, מדגמן את היותך, מדמיין את עצמו להיות ראש ממשלה, ונדמה היה לי שהשחקן שחלם על הדמות אמנם גילם אותה אתמול, אבל לא היה בטוח בעצמו אם הוא השחקן או הדמות, ואם כל זה סרט או החיים עצמם, מה שבטוח היה לכל מי שהביט בשחקן, שהוא לא ראש ממשלה. אתה מבין, מר לפיד, למרות שיש מי שסבור שאפשר בטלוויזיה למכור הכל ולגרום לכל אשליה ולגלם כל דמות, עדיין יש איזו מידה של אמינות שנדרשת משחקן כאשר הוא מגלם תפקיד, נקרא לזה חיבור לדמות. ולך, סליחה, אין חיבור טבעי לדמות, ועמוק בלבך גם אתה יודע שאתה לא קשור לאירוע הזה, וזה גורם לסיטואציות מביכות טלוויזיונית כמו זו אתמול. אני מנסה לומר, אדוני, שנורא השתדלת לדבר כמו ראש ממשלה בנאום היסטורי לאומה, רק שפספסת שאתה ראש ממשלה הזמני בלחץ של ממשלת מעבר משותקת, ושאתה יכול לנאום לאומה ולהזכיר את בגין ובן גוריון באותה נשימה עם שמך, ולקרוץ לנו שאתה גם ראש ממשלה עכשיו כמותם. אתה יכול לעשות חיקוי של עצמך, מגלם את עצמך האמיתי בסרט מדע בדיוני, אתה יכול לעשות כל טריק וכל שטיק, אבל הפער בין הפתוס שלך אתמול לבין חוסר החשיבות האמיתית של הנאום בחיים האמיתיים, ביחס לדרך בה נסעת את הנאום, ובכן, אדוני, הפער הזה גרם לך להיראות טיפה מגוחך, לא ראש ממשלה, כי אם שחקן בהתקף אובר-אקטינג ממש. בקצרה, הזעת מרוב מאמץ להיראות מי שאינו מזיע. אני מבין שיש לך בחירות על הראש, ושאתה חייב לגלם דמות ראש הממשלה, כדי שאוהדיך יאמינו, כדי שהציבור יאמין, כדי שמשפחתך תאמין, כדי שאפילו אתה עצמך תאמין לעצמך שאתה אשכרה ראש הממשלה. אז נדמה לי שמוסכם שהנאום הזה היה משדר בחירות לכל דבר ועניין, וככזה גם צריך להתייחס אליו. תשדיר בחירות או תשדיר פרסומת, לא ברור. מה שברור שזה היה מאוד מאומץ ומאוד מזויף ומאוד לא קשור לשום דבר כמעט, לשמוע אותך נושא נאום לאומה ולכל עמי העולם, כאילו שאתה נוח בתיבה אחרי סוף המבול, ולא בסך הכל יאיר לפיד, דוגמן תל אביב, שאלוהק לתפקיד אחד טיפה יותר מדי, משהו כמו זולנדר 4, ובו זולנדר נעשה ראש הממשלה. אתה מבין את הכוונה, נכון? זולנדר בבית ראש הממשלה, זו תמונה שהעין בהלם ממנה. בקצרה, אדוני, הייתי מתייחס לנאום ברצינות, אם הוא לא היה כל כך טרגי קומי, טרגי בהיבט של כמה טרגי שאתה ראש הממשלה שלנו, אבל גם קומי. אין ספק שיש גם מרכיב מצחיק בכל הסיפור הזה שלך כראש ממשלה. מקרה קלאסי שלא ברור אם לצחוק או לבכות. אדוני ראש הממשלה, בוקר טוב שיהיה ו... take it easy, כן, אתה בסך הכל פקק, סותם חורים. בבקשה, לא להתבלבל, אתה לא דוד בן גוריון, והשנה אינה 1948. אז תודה שיהיה, וגם בהצלחה שיהיה. בוקר טוב לראש הממשלה. לא מאמין שאני אומר את המילים האלה, מר יאיר לפיד.